למה לא? הנה באתי אחרי הארוחה, היא עוד ממשיכה לעבוד. נראית כמו הלילה. כן, גם קרן עושה כלים. גם קרן עושה כלים. כולם עושים? חלק, חלק. מתעד. כן, למה לא? הייתה ארוחת מלאכים. לבריאות שיהיה לכם. תודה רבה, זה היה ממש... לבריאות, לבריאות. משהו, משהו. באמת. אנחנו נעשה סיבוב של הגינה, של טובי, עם האורות, לכבודנו, לכבוד ראש השנה. איזה גינה מטופחת, מושקעת, מכל הלב. איזה יופי. משהו. הנה טובי, הארכיטקט של הגינה. מעצב פנים. הנה כל העבודות שלו פה. הנה. זה במו, במו ידיו. לא מבין איך היינו מאכילים אותם. עשה את זה, במו. אמרו, אתם מסתירים איתנו משהו. זה לא יכול להיות. אתה תוכן כאילו תחום בים, עם עומק מסוים שמותר לך להיות ולהם להיות, וזה מוכן לחפש. משחקים בייסבול. גם עכשיו לא מוצאים אותנו. עכשיו רק ה... ירדן. אני רק אגיד שמסוכן לנו, זה מצופים של מסוכן הסוכן. זה מתאזרים בכמויות. זה הכי מסוכן. זה מסוק בא, מוריד מסוק, עם פינגר, מטוף סונה. זה נרמל, זה גבוה. זה יותר קל מסוק לסוף מה חיים. זה גבוה, שזה יהיה למסוק. בדרך נמוך, אבל. זה מסתובב. אלה פינת האישון, המחששה. מחששה. יאללה, תאכלו משהו לשנה טובה. הכל בראש. כן, שנה. שנה זה בריאות כמו כל. בעיקר הבריאות. אחר כך, כל השאר יכולים לבוא בסקן. זה הכל בראש. סקן פריורי. שם לא מקום סגור ככה. אבל מי שם תחת כזה, יש הרבה קול רם. אהבה. הבנה. הבנה. זוגיות. גם זוגיות. של בת נפש. יופי, שגם אם אתה רוצה. ושהכלבסה... בוא לפתוח, לא יתרקו. לא, הכלבסה תישאר כלבסה על עד. הלחץ של הים כל כך גדול. היה איזה אחד, נרדם. עד היום האחרון. אמן. שכלבסה לא תתחרפן, יאללה, מי שתגיד לך, מה שואלת אותו? אבא, אתה עם הזיכרון שלך יכול להיות סנילי? הוא יגיד לך, מה שואלת אותו? כמה הוא? די לגלה לך, זה סוגית לא נכון. ברגע שאני לא יודע את תעודת זהות שלך ושל ארז ושל אמא, אני בצרות. אז תדעי שאני מתפקק. טובי, מה אתה אומר? אני מקווה שהכל יהיה בסדר ונמשיך להיות חברים טובים. דווקא למה אתה הכי לא מכיר, למעלה יותר מחשוב ביחד, חמישה עם יורה. הלוואי, אמן. חגים שהיחד נגש בהחלמה, אז... נכון, יש לי חמש. כמו משפחה. לפעמים קרובים או ידידים או חברים, הרבה יותר טוב. ממשפחה, נכון. המשפחה קרובה או ש... נכון, אנחנו מרגישים כמשפחה, זה בסדר. תעברי, אני רוצה שבוע.
אמא אביר, אמא אביר במקום סגור. אמא? היי. מה את רוצה לאחל לשנה החדשה? בפנים יש לו אוויר, נכון? האוויר הזה... שיהיה לנו נחת מילדים. זה בעצם התחולה שלו. ושם יהיה להם טוב עם עצמם. האוויר הזה ואיתנו. שאם תתחסי אוויר נגיד, או שבמקום לתסיני כמה קונטיינרים עליו, סוף הירד. למה זאת עושה את המשקל הסגולי של ה... עוד משהו? גדול, המשקל הסגולי זה... בהצלחה למתחילי העבודה, מתחילה בעבודה חדשה. ולאלה שמתחילים ללמוד בכיתות חדשות. ביחס למתחילה. זה אני ועידן את מתכוונת? שתי כיתות א' לעידן ונועם. ונועם ולבן שנכנס לחטיבה. השוקה הזה נותן לו... ואופק, ממשיך. נועם קיבל את המורה של אופק, שמעת? כן? יפה, יפה. והוא שיהיה טוב. זה כן, זה כדי לשמור על הרצה. את המרכז הכובד. איתי ואפרת, אתם רוצים לאחל משהו לשנה החדשה? כן, למה לא? אפרת, רוצה לאחל משהו לשנה החדשה? 8 חודשים כאילו בתוך הבעיה. תכף נתכנס ונראה מה... במבצעים, בעניינים. לא, היינו 3 חודשים בהספנה. ואחרי זה ירדנו. מה זה הספנה? טיפול רמה. מעלים אותם על המים. טיפול 10,000. 3 חודשים? זה כלום, עכשיו יש 11 שנה וחצי. תגל? וכמה זמן במים? כאילו, לא באופן רציף. בסך הכל. איפה פגשת? אני, יש לי מה שהגעתי בקורת בים, גם בצוללות אחרות מפליגים. ולמה לא מבצעים? עידן! עוד לא מבצעים, צוללת שלנו. עידן! מוציאים אותה מכשירות מבצעית. אתה רוצה לה, כן? עושים אותה ל... מעבירים אותה בעצם לרשות מספנה, וכשחוזרת, אז היא צוללת רדודה, אסור לה להגיע לעומקים, אחרי זה היא עושה כשירות טכנית. מתי? לאחל לך? לכולם. שתהיה שנה טובה. כן, שתהיה לנו שנה טובה, קודם כל מלאת בריאות. וכל מה שליבנו חפץ, שיתגשם. ונמשיך לחגוג ביחד. בטח, בטח שנמשיך לחגוג ביחד, מה זה? אין לזה בכלל ספק. שיהיה לך טוב בחיים, קודם כל. הלוואי, לכולם. לכולם. מי מחלק? מחלק את לפתן? עידני, תצלם אותי, אני אצלם אותך. אפשר לקחת את הכוסות האלה או שעדיין משתמשים בהן? תאי, כבר 18? לפתן עם סלט. לא, אפשר לקחת את הכוסות, לא? איזה צלם אתה! צילמת אותי? בא לי לראות! ואני צילמתי את זה! אבל אני מצלמת אותך בווידאו. איי, יפה! רק האצבע שלך. אני רוצה לראות איזה מיוחד. טוב, אני מאחלת לכולם שנה טובה, ושיהיה הרבה אושר, הרבה אהבה, שכולם יהיו בריאים. אמן. יפה. עכשיו, נו. מה להגיד? מה קרה? מה אתה מאחל לעצמך? מה אתם מאחלים לעצמכם לשנה חדשה? הרבה חוויות, שמחה, שינויים טובים, חוויות, דברים שאי אפשר לדבר עליהם פה כרגע. לא נעים להביך את ההורים, אבל... שהבנות יהיו משהו מאושרות. שיהיה חומר טוב. יש, למה שיהיה? אני פה. יש מחסור, לא?